אני אדגים מערכת ל-OCR עברי. עכשיו, כשהייתי כאן בהפסקה, אנשים שאלו, מה, אני התקנתי את המערכת, לא עובדה לי וזה. המערכת... אני התקנתי את המערכת, לא עובדה לי. אז מה שאני, אני כותב את הקוד, ויש אנשים, יש את דייגו פה, יש אנשים שדואגים שזה באמת יעבוד לאנשים בבית, ו... או שזה לא יעבוד לאנשים בבית. אני אדגים מה אפשר לעשות עם המערכת, וצריך בן אדם שיעשה את הדברים האלה. הדבר הראשון שאני אדגים זה מערכת שהיא יכולה לראות. היא פשוט מסתכלת על היד שלי ומחליטה מה לעשות. או, יופי. לא? יופי. עכשיו צריך להיזהר כשאני הולך, כשאני לא אזיז את זה. וגם את השיקופיות, לשיקופית הבאה, הוא אמור לראות אותי, יופי. אז כמו שאני אמרתי קודם, אני אדבר על HOCR, שזה Hebrew Optical Charcot Recognition. ב-2005, בן אדם בשם נדב הראל כתב מה לדעתו צריך שיהיה בלינוקס. אז צריך שיהיה הפצה שישר כשאני כותב באינסטול שיהיה עברית, אז ישר יתקין לי דברים של עברית, זה יתקין לי תאריך עברי, זה יתקין לי מזהה קול עברי, שאני אוכל להגיד למחשב שלום, הוא יגיד לי שלום בחזרה. ואחד הדברים שהוא אמר, צריך OCR שיעבוד בלינוקס. אז זה התגובה. ומה שיש לנו זה מערכת שפשוט יכולה להסתכל, לא כל כך טוב, או יכולה להסתכל על דברים ולהבין מה היא רואה. עכשיו, הרבה מאוד אנשים עבדו על המערכת. יש את עידו כנר שיושב שם, והוא מצא באפר, מה מצאת שם? באפר אוברפלואו איפשהו. דייגו עשה לזה, כמו שאמרתי, משהו שאנשים באמת יוכלו להשתמש בזה, כי כמו שהקוד נמצא, צריך די להבין איך בשביל להפעיל אותו. אני אראה איך דברים עובדים, אבל צריך בן אדם שיפעיל את זה, למשל את דייגו. יובל טני שדי נתן את הצורה של הממשק הגרפי, דן קדיסבר שמצא חלק מהדליפות זיכרון, עדיין תוך כדי שאני אדגים השורות הראשונות יעוף עליהם זיכרון, עדיין יש בעיות שם, וכל אחד עשה דברים. יש את דביין עברי שאורזים את זה, יש את דוביקס שאורז את זה למנדריבה, איגוד האינטרנט הישראלי שעזר במימון בהתחלה, פרויקט בן יהודה, המטרה, יש כאן את הסף, המטרה של הפרויקט, המטרה הסופית, זה שפרויקט בן יהודה יוכל להשתמש ב-OCR הזה. כי יש הרבה OCRים לעברית, ורובם מאוד יקרים, ורובם עוד יותר יקרים, אבל הם לא עושים את העבודה. זאת אומרת, מי שניסה פעם לקנות ב-2,000 דולר OCR עברי, ולשמוח נורא, השקעתי את כל המשכורת שלי ב-OCR, זה לא יעבוד לו. וה-OCR הזה כן יכול לעבוד במקרים כאלה. עכשיו, בתקווה שהוא יעבוד ובאמת יחליף שיקופית, יופי. ב-2005, מה שרואים כאן זה את הדורות של התוכנה. כל שנה בערך המנוע השתנה לחלוטין. ב-2005 היה מנוע OCR מה רואים את תהליך הדיבוג? אתם רואים? יש כאן דיבוג אקטיבי. ב-2005 היה מנוע OCR שפשוט עבד, וזה ההישג די גדול. היה את המנוע OCR של דידי, אני לא יודע אם מישהו מכיר את ה-OCR העברי הקודם של דידי, היה OCR, הוא לא עבד. אם מישהו ניסה לקמפל אותו או משהו, הוא פשוט לא עבד. אני אבטל את זה תכף. ב-2008 היה את התרומה של איגוד האינטרנט, ומה שעשינו זה ממשק גרפי ותיעוד מאוד יפה. והשנה יש מה שנוסף בעיקר השנה, מגלל הצרכים של פרויקט בן יהודה, זה עיבוד תמונה מקדים, ואני אדגים את זה תכף, ולפי דעתי זה נגמר פה. שנייה. או, יופי. ואז מה שיש לנו זה מערכת לזיהוי אותיות. יש לנו עיבוד תמונה מקדים. אז אני, רק שנייה, אני אבטל את זה שהוא מסתכל עליי כל הזמן במשנה, זה קצת מביא. בסדר. ואני אדגים מה זה עיבוד תמונה.
זה בסדר עכשיו? טוב. לא, זה לא בסדר עכשיו. אני אשאיר את האודיות קטנות ואני אסביר מה אני עושה. טוב, אז כמו שאמרתי, אני רוצה להסביר מה זה עיבוד תמונה. אז יש לי כאן מוכן. יש לי תמונה. תכף תהיה לי תמונה. זאת היא תמונה. זה מה שאנחנו סורקים. אז אם מסתכלים, יש ומאחורה, יש כל מיני דברים שאני לא רוצה. אז אני עושה את הדבר הכי טוב שאני יכול, אם אין לי OCR שמאבד תמונה. שנייה, אני לא זוכר בעל... אני פשוט לא זוכר את הטקסט שצריך בעל פה. אני משתמש בתוכנה שנקראת Image Magic. יש כאן מישהו שיודע מה זה Image Magic? בסדר. אני פשוט עושה לזה, הופך את זה לשחור לבן בעזרת Image Magic, ותכף. ואם אני אגדיל את זה, ותסתכלו, אז זאת היא הבעיה שתוכנות שהן יועדות לתמונה. זאת אומרת, כשאני עושה, אני עורכתי את זה חזרה, כי אני רוצה לראות... סורי, אין לי מושג... כן, אחד. מה שתוכנות שעושות עיבוד תמונה, מה שתוכנות שעושות עיבוד תמונה עושות, הן בדרך כלל מיועדות ומקונפגות לעבוד לתמונות. בתמונה זה לא כתב, צריך דברים אחרים. סורי. ומה ש... זה בעיה. מה ש... שנייה. כן. תכף. מה שתוכנות עיבוד תמונה כמו Image Magic עושות, זה, אני אחבב וידליק, זה ייקח כמה דקות, ומה שתוכנות עיבוד תמונה עושות, זה, תמונה יש בה גוונים, ועיבוד תמונה שרוצה לעשות עיבוד לתמונה, שנייה. הוא לא, אין לו את הספציפיקציה שצריך בשביל טקסט, ומה שהגרסה של Edge OCR יכולה לעשות, זה לעשות עיבוד תמונה שמתאים לטקסט. שאלות, כן, זה זמן טוב מאוד לשאלות. המנוע של העיבוד תמונה הוא מסקרץ'. הממשק הגרפי, יש כמה. אז יש ממשק גרפי אחד שמוסף על QT, שדיאגו מפתח. הממשק שאני משתמש בו זה GTK, פשוט כי זה קל לפתח, וזה לא מה שמעניין אותי, הממשק, אלא המנוע עצמו. המנוע עצמו הוא מסקרץ'. יש OpenCV של אינטל. ל-OpenCV של אינטל יש כמה חסרונות בנושא, זה כל מי שאתה צריך מעבד של אינטל. לא לכולם יש. הוא אוברקיל מאוד מאוד גדול. עוד דברים שאפשר להשתמש בהם, זה ספריות לקבל תמונה. אז אני יודע לקפל רק בפורמה שנקרא TNM, אבל אם אתה משתמש ב-GTK או ב-QT או במשהו אחר, אתה יכול לקבל פנדים ו-JPEGים וכל מיני דברים כאלה, שזה באמת מה שאני עושה. מה מייחד את OCR בעברית מתוכנות OCR
הכיווניות, האותיות, אם תיקח OCR לועזי ותנסה ללמד אותו עברית, אז תגלה שזה לא כל כך עובד, כי המאפיינים שה-OCR לוקח בשביל אות, בשביל אות לועזית הוא יבחר מאפיינים אחרים מאשר מאפיינים עברים. אז למשל, OCR שעובדים על, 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 על אסיפת מאפיינים, עברית לא יהיה הצד החזק שלהם, כי המאפיינים שהם לוקחים מתאימים לאותיות לועזיות ולא לאותיות עבריות. סורי על הקרבה ל... כן, ואני אגיע לזה בסוף. את ההרצאה, את השיקופיות סיימתי? אני לא זוכר. טוב, הפעם אני אעבור שיקופיות בדרך הרגילה, פשוט בשביל שנגיע מהר. אז יש לנו עיבוד תמונה, ואני בדיוק הייתי בלהדגים אותו כשהייתה תקלה קטנה או גדולה. אז יפה מאוד, אז מה שראינו קודם זה מה התוכנה שמיועדת לתמונות עושה, ועכשיו אפשר לראות מה התוכנה שמיועדת ל-OCR עושה. אז אם אני אגדיל את זה הפעם בצורה יותר עדינה, כן, לא, אבל אם תסתכל מה Image Magic עושה לאותו דבר, אז אם אני אגדיל את זה, זה מה ש-Image Magic עושה, וזה מה שעושה, מה שעושה Edge OCR שהוא מיועד לתמונות. ויש לי כאן את אסף שיעיד שהוא עבד מאוד מאוד קשה עם Image Magic ותוכנות אחרות, ולא הגיע לתוצאה שמה ש-Edge OCR עושה באופן אוטומטי. זאת אומרת, כשאני לוקח את התמונה הזאת ומנסה להפוך אותה לשחור לבן, אז אני צריך לקחת בדיוק איפה ההפרדה בין שחור ובין לבן, ובדרך כלל אם אני אנסה לעשות את זה ידנית, אני אקבל תוצאה כזאת, ואם אני אתן לתוכנה לעשות את זה אוטומטית, אני אקבל תוצאה כזאת, וזה ההבדל הגדול בין הגרסה שלא היה לה מאבד תמונה מקדים ובין הגרסה שיש לה מאבד תמונה מקדים. קוראים למה שעומד שם בבסיס, קוראים, תכף אני אגיד לך איך קוראים כי שכחתי, כן ולא. אם את יודעת בדיוק מה הקפצ'ה שעומדת מולך, 100% את מזהה אותה. ברוב המקומות, פעם שמים לך קפצ'ה שהיא עם קווים. הרי אם שמים לך תמיד קפצ'ה עם קווים, את יודעת זה מה שאת הולכת לפתור, ואיפה את הקווים, פותרת. ואז שמים לך קפצ'ה עם צבעים. ואת זה, אז אני יכול לפתח פעם קפצ'ה עם צבעים, אין לי בעיה. אז אני יודע שיש לי צבעים, אני יודע איך לפתור את זה. אבל אם מערבבים לך, אז אני... זאת אומרת, אם תקחי לאתר שתמיד ייתן לך אותו קפצ'ה, בעיה פתורה, אין עם זה בעיה. והוא שאל אותי איך קוראים לאלגוריתם של זיהוי זה, ותכף אני אגיד לו את השם כי זה רשום כאן, threshold type adaptive. מה שאני משתמש בדרך כלל זה נקרא adaptive. יש עוד שני אלגוריתמים אחרים שאני יכול להשתמש בהם, אני פשוט יכול להחליט מה אני רוצה. adaptive threshold, מי שמכיר את הנושא, אתה יודע מה זה adaptive threshold? adaptive threshold זה לקחת ולעשות, לבדוק כל קטע, אני לוקח ריבוע בתמונה, בודק מה הטרשולד שאני צריך לשים שם ושם טרשולד. אני יכול להשתמש בטרשולד רגיל לחלוטין, שזה מספיק טוב לרוב המקרים, ואני יכול להשתמש בפיין, שזה וריאציה. טוב, אז עכשיו אנחנו יכולים לחזור לזה. ויש לי זיהוי עימוד. כן, בטח, כן. לא, אני אגיע לזה. אני מקווה שאם לא בזבזתי את כל הזמן על התקלה שהייתה לי, אני גם יוכל להדגים משהו. אז אני אחזור להראות מה זה זיהוי עימוד. זיהוי עימוד
זה לקחת טקסט שאני יכול לקרוא אותו שורה, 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 ואז יש לי תקלה, ואני יכול, שנייה, אני רק אקח לי, אני פשוט לא זוכר את הפקודות בעל פה, ואני אתן לו, כן? זה השחור לבן שהוא עשה מזה, לא צריך כאן שחור לבן. ואם אתם מסתכלים, אז אז רואים שהתוכנה יודעת לבד, שפה יש רווח גדול, ולכן זה עמודה אחת, זה עמודה שנייה, זה עמודה שלישית. ומה שיפה כאן, ומה שאני רוצה להראות, והיה מאוד קשה להשיג, זה פה, זה משהו מאוד יפה. אני לא יודע אם יש כאן אנשים שניסו לעשות דברים כאלה פעם, אבל אם תסתכלו, הנון והבית, הנון והבית מחוברות פה. זאת אומרת, אם אני אוסף אובייקטים, זה אובייקט אחד, זה אובייקט שני, אבל קל לי לדעת שזה היי. אובייקט, ופה יש לי אובייקט אחד. אין הפרדה. וזה משהו מאוד יפה. זה גם משהו, אני חושב שזה מאוד יפה. טוב. לא נדבר על זה עכשיו. טוב. מה? מה הייתה השאלה? לכל אות, בסוף, לכל אות אתה צריך התאמה מיוחדת, ועדיין לא כתבתי שום דרך ללמד אותו. זאת אומרת, אם אתה רוצה ללמד אות חדש, לוקח את הכלי, משפשף עדיין, מתחיל לכתוב C. שזה לא כל אחד רוצה לעשות, וזה מה שצריך לעשות בשביל להתאים אות חדשה. כרגע זה מכוון למין אות דומה לדוד. אבל אם למשל אני אקח את הטקסט הזה שהוא לא דוד, זאת אומרת, זה לא אותיות דוד, ואני אעשה לו, תכף אני אעשה לו, אני אעשה לו פשוט OCR, output, לה, זה, ויעשה free BD, כי זה יצא לי הפוך. אז עכשיו אנחנו נחכה. זה עוד נקודה ששאלו אותי בהפסקה. התוכנה הזאת, אני אכניס את זה לקובץ ונראה את הקובץ. טקסט נקודה T. מה רציתי להגיד? התוכנה הזאת לא, אין לה אופטימיזציות. היא איטית, היא גוזלת זיכרון. על מחשב עם פחות מגיגה זיכרון, אני לא הייתי מנסה להריץ אותה. איך אני אגדיל את האותיות? זה לא דוד, ואתה תכף תראה, אני לא יודע איך מגדילים כאן את האותיות. 24, אוקיי. אני לא יודע אם מישהו מכיר את השיר, אבל זה עובד די טוב לאותיות שהם לא דוד. אנפה למשל, זה הקמס בחף. אבל זה עובד די טוב, אני בשואל, סוף התרמיד. בסדר, אבל זה עובד די טוב. זאת אומרת, לאותיות שהן לא דוד בכלל, כולל הניקוד, שזה אין, למשל, בריקודים, עם הדגש פה, זה אין תוכנה שיודעת לעשות את זה, לא מסחרית, לא מסחרית, אין תוכנה שיודעת לעשות את זה, חוץ מ-HOCR. נכון להיום. טוב. ואם נחזור, אני אסגור את זה, ואסגור את זה, ואסגור את זה, ונעבור לקטע הבא בשיקופית, שזה זיהוי אותיות, כמובן, ובדיקה לשונית. אני לא יודע אם יש כאן מישהו מאיגוד האינטרנט, אבל מה שאיגוד האינטרנט זה מימן את הבדיקה הלשונית, שברוב הפעמים היא הורסת את הזיהוי, אבל מפאת כבוד מי ששילם, אני אעזוב את זה. טוב. היא הורסת את התוצאות. כי אין לי מושג, עובדתית היא הורסת את התוצאות בדרך כלל. לא היה אמור למשל להציל אותך מזה? עובדה שלא. והמימוש לא טוב. כשהמימוש יהיה טוב, זה יהיה טוב. טוב, ועכשיו אני אעשה כמה הדגמות, כי פשוט זה. אני אלך, אז יש לי, כן. כאן, אופן,
מה שרואים כאן, זה, אני לא יודע אם הילה זוכרת מה שהיא שלחה לי לפני הרבה שנים, מה שיש כאן זה טקסט מאוד דפוק, ואני לא יכול לתקן אותו כי כבר קיבלתי את השחור לבן. זאת אומרת, אין לי את הטקסט המקורי שאני יכול עכשיו לעשות לזה עיבוד תמונה יותר טוב, ואם אני אגדיל את זה, אז אני אוכל להסביר לכם מה לא טוב פה. אתם רואים לבד מה לא טוב פה, אני מניח. כן, ואני פשוט יראה מה... לא, אוי. זה ייקח כמה שניות ואז הוא יצא. אני פשוט לקחתי מנוע לא טוב. כן, זה לא המנוע טוב. אני אבחר HOCR ואני אראה שכל יש יתר ה... זה בסדר, זה בסדר, זה בסדר, זה בסדר, זה בסדר. לא, זה לא בסדר. זה בסדר, זה בסדר, זה בסדר, כן. ועכשיו אני אריץ על זה OCR, ואתם כולם יכולים להסכים איתי שהטקסט הזה גרוע מאוד, גם מבחינת הכיוון של העמודות. העמודות לא הולכות ישר, הן בעייתיות מאוד. מאחר התוכנה מאוד איטית, יש כאן את זה. ומה שרואים כאן שלמרות שהטקסט מאוד גרוע, זה עושה משהו. אם תנסו את זה בתוכנות אחרות, אתם תראו שהם לא יעשו כלום. זאת אומרת, הם יחזירו לכם הרבה הרבה שגיאות, וזה די טוב. כן? עשיתי לפני שנתיים סטטיסטיקה של כמות השגיאות. אין שום ערך לסטטיסטיקות, כי תסרוק קצת בזווית אחרת וייצא לך אחוז שגיאות שונה לחלוטין. נראה משהו מעניין אחר. טקסט רגיל, אני אקח סתם טקסט. שאלו אותי קודם על עקום, אם זה מיישר שאלות... תכף אני אעשה כאן דוגמה עם עקום. מה? זהו קצת, אני חשבתי לעשות את זה, אבל אז ישבתי באיזה יום ב-12 בלילה ואמרתי שאין לי כוח, זה נגמר. מה שרואים כאן זה טקסט עקום. כולם מסכימים אותי שהטקסט הזה עקום. וזה דוד, אז כאן צריך לצאת תוצאות יותר טובות. גם כן אפשר ללכת, לשתות קפה, לאכול. לא משנה, זה עוד יותר קרובה לאות שצריך לקבל. עכשיו זה השלב שבו הולכים לשתות קפה, חוזרים. השורות הראשונות מתנדבים מהזיכרון שאף עליהן. כמו שאמרתי, אם יש לך פחות מגיג הזיכרון, זה דברים האלה לא כל כך יעבדו, זה דקה. אני אראה כמה זיכרון זה תופס. איפה יש כאן? מוניטור. או, יופי. לפני שזה... טוב, סיים. אז זה הטקסט, וכמו שאתם רואים, למרות שהטקסט מאוד עקום, התוצאה מאוד טובה. וזה בגלל העיבוד תמונה המקדים, שתכף אני אראה איך התמונה נראית בשחור לבן, ופתאום הכל ישר. אם אתם זוכרים איך שזה היה בהתחלה. זאת אומרת, אם אני אחזור לטקסט המקורי, אז הוא עקום. ואם אני אחלך לטקסט ה... זה הוא ישר. אז זה לשאלה שלך אם האישור תמונה כבר הוא בפנים. עוד הדגמות, מה יש כאן? זה סתם טקסט מעיתון, אפשר להראות אותו. ניקוד. ניקוד זה, כמו שאמרתי, יש עוד תוכנות שעושות OCR, ובמיוחד בסריקות טובות הן בסדר גמור. מה שהם לא יודעות זה לעשות ניקוד. אז עכשיו אני אריץ טקסט שיש בו ניקוד. גם כן ייקח הרבה זמן. אתם רואים, זה גם עקום וגם יש כאן... אבל זה יוכל את זה. אסף, אתה הבטחת שתביא לי טקסט כזה קשה. טוב. אז כמו שאתם רואים... איפה? למה אין ניקוד? שנייה. יש ניקוד? לא, אבל פה אין ניקוד. פה אין ניקוד, מה?
זהו, זאת היא הסיבה שאין ניקוד. עכשיו יהיה ניקוד. לא, לא, יש לי הרבה מהטקסטים של אחרי יש אצלי. יש לי כאן סורק, מה שרציתי זה להראות, יש למישהו כאן טקסט עליו פשוט, כי אלה טקסטים, עכשיו אתם רואים יש את הניקוד. כי פשוט על מה שקורה זה נהדר, זה טקסט צהוב שיאמין, זה טקסט גרוע מאוד, הוא מאוד גרוע, והתחלה תהיה מאוד טובה איתם. מה? לא, אתה מאוד גרוע, אמרתי שאני לא יודע לעשות, זה אין. אז מה שאני אעשה זה, אם הכל מחובר, אז אני אסגור, רק שנייה, יש עוד משהו שרציתי. ניקוד הראיתי לכם, לסובב הראיתי לכם. טקסט מאוד גרוע. זה טקסט, כמו שאתם רואים, הוא מאוד גרוע, אני אדגים גם אותו. ואז אני אעשה הדגמה ש... כן, טקסט גרוע, טקסט גרוע, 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 אז כן, אתם רואים כאן את הבד? כי אני לא... בד, יופי. זה טקסט מאוד גרוע, ומה שאני אעשה, אני אשתמש בהגדרה קצת לא קונבנציונלית, להגיד שהוא לייט. למה אני אומר שהוא לייט? כי ההפרש בין הרקע וה... והטקסט, אז הוא לייט. כן, כן, קרוב לרקע. אם אני אנסה לעשות את זה בלי הכיוון הזה, אני אקבל תוצאות לא טובות. התמונות שראית קודם, כמה שאתה חושב שהן קלות, גם שם יש הרבה עבודה בשביל לעשות את זה. אין אנגלית, אין מספרים, אין. זה מיועד... מה? רואים שנגמר זמן? אז אני ישר אסרוק מחתיכה קטנה ויראה לכם... מה? הרודמאפ זה בתיישהו בשנת 2016, שהם יוכלו להשתמש, שבן יהודה יוכלו להשתמש בתוכנה הזאת. מה, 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 מה? כן, שנייה, אני אסרוק את ה... אני אעשה סריקה ואז אני אדגים. אני אדגים על הסריקה, על מה שאני סורק אני אדגים. זה לא בעיה, אבל כמו שאמרתי לך, את התוכנה הזאת אני כותב בסופי שבוע ובלילה, וכשאתה יושב ושאתה... מה ההבדל? דיברת אותו נגיד כבר, אבל אתה אומר, זה קשה לא יבוא... לא, זה לא קשה לך, צריך לעשות את זה. זה פשוט צריך לעשות את זה. כן, כן, אז כמו שאמרתי, בזמן שאין לי, אני אדגים את הסריקה. הוא תכף... זה סורק מאוד מהיר, הוא תכף יעוד, או יופי. ואני אבחר חתיכה קטנה. כי אין לנו זמן, וכמו שאמרתי, התוכנה הזאת לוקח לה הרבה זמן לחשוב. אני נלחץ את הספר. אז כמו שאתם רואים, אני לא בדיוק הקפדתי להחזיק ספר ישר, וכמו שאתם רואים, אתם יכולים עכשיו להאמין לי שזה באמת צהוב. ועוד כמה דקות, ליאור, כן? עוד כמה דקות, ויסיים לסרוק. יש אינטרפייס בקומנד ליין. בטח! אבל, כמו שליאור אמר, אני צריך לעוף, ומעבר לזה, יש אינפרס בפיתון. כל הממשק הגרפי שאתם רואים פה, כתוב בפיתון. זאת אומרת, הוא לא כתוב ב-C, הוא כתוב בפיתון, וזה מה שמאפשר לעשות עכשיו גם, נעשה לזה רק, אני אשנה מטרשולדים לטרשולד רגיל, לא איפה, או אוטו, ואני אתן לזה לרוץ, ואני אחזיר את הספר. המטרה של ההדגמה הזאת זה תראו שזה לא רק דוגמאות, כי אין שום בעיה להכין דוגמאות שהכל יהיה 100% בהן. אז כשעושים הדגמה, כמו שאתם רואים, זה כבר מתחיל לעשות בעיות, אין שום בעיה... אין שום בעיה לקחת דוגמאות שאתה הכנת מהבית ובאמת הכל יעבוד עליהן פיקס ו... ולא יקרו תקלות כאלה, והמטרה של ההדגמה של מה שאני עושה עכשיו הייתה
להראות שזה כן עובד, גם אספקטים רגילים שלא הכנתי מראש, אבל זה לא. כן, אין לי מושג משהו... טוב, אז אנחנו לא נעשה את ההדגמה הזאת. לא, לא, זה... לא, לא, הוא אף. הוא אף מסיבות לא ברורות. אין לי מושג. תביא את הטקסט, יש... איפה ליאור? כמה זמן יש לי עוד? תביא את הטקסט עוד פעם. לא, לא, אני פשוט אסרוק את זה לתמונה ולא ישר. ואז אני אוכל... דו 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 דו. כן, שאלות. זה זמן מאוד טוב לשאלות. לפני שהוא ייקח אותי בכוח. יש את המקל הזה עם הרב הזה של... אני הולך לחפש מאחורי הבמה. טוב, אז אני לא אדגים את הדבר. טוב, אני מצטער לחתוך. ההרצאה של אופן מוקו תהיה פה, כי ההערכה שלנו שפשוט יהיו יותר אנשים. ההרצאה של דרופל תהיה בחדר הקטן. אנחנו מצטערים על כל ההחלפות, אבל אנחנו מנסים לענות לביקוש. תמשיך לדבר, תמשיך, תמשיך. מה, זה הזמן שלך? לא, לא, אני איזה... אה, אתה שורא, אתה... פאק טוב. יאללה, דורון. אז זהו, הלך טוב, בסדר. תודה רבה.